שלום וברכה. אחד הדברים שמאוד מאוד מרתיעים, מפחידים, והדברים שאנחנו צריכים להתמודד איתם בחיי הזוגיות שלנו, זה הנושא הבא שנקרא שחיקה, מאידך, איך מרעננים וגורמים לרעננות, וככה התחלה כל פעם מחדש במסגרת הנישואים. כי בסוף אנחנו על פי רוב אותו בית, אותו בני אדם, אותם דברים שחוזרים השכם והערב. ולפעמים אתה רואה אנשים שזוגיות כזאת היא כבר נהיית חלודה וכבר מזדקנת הרבה הרבה יותר מהמהות האמיתית שלה, מהגיל שלהם. ויש לפעמים אנשים שפתאום אתה רואה אותם אדרבה, כמו יין, זה רק הולך ומשתבח ונהיה הרבה יותר טוב, הרבה יותר נעים, הרבה יותר רענן. אז אני חייב לגלות לכם את אחד הסודות והיסודות של הבית היהודי. כמו כל דבר בעולם, שאנחנו רוצים לדעת את טיב הדבר ואת הצורה המיטבית, איך לשמר ואיך לטפל בו, מקומקום חשמלי ועד אוטו וכולי, אנחנו מסתכלים בהוראות היצרן, פשוט. אחד הצירים המרכזיים ביותר בתורת ישראל, בבית היהודי, שזה המודל לחיקוי לכל העולם, ואין על זה עוררים, זה הנושא הזה קודם כל של הרעננות בנישואים, קרי הנושא של שמירת הטהרה, שזה דבר שהוא חשוב, ממליץ לכם להיכנס, ללמוד, לשמוע על הדברים. זה אחד מיסודות נצחיות עם ישראל, הנושא הזה של טהרת המשפחה בצורה הטובה ביותר. כרגע לא נאריך בכל הפרטים, אבל אני ממליץ לכם, לצופים העיקרים, לראות, לשמוע וכמובן ללמוד וליישם את הדברים. זה אחד הדברים שנותנים סוג של עוגן מאוד מאוד בטוח בבית הזוגי שלנו. אבל יש עוד מספר דברים שהם חשובים מאוד גם לדעת לשמר אותם. כמו שהתחלתי, אנחנו נמצאים ביחד, עוד פעם בית, עבודה, לימודים, ילדים, חוג בלט, קפוארה, חוזרים הביתה ועוד פעם, וטיול שנתי לילה, הכל כזה לפעמים נראה מונוטוני, ולפעמים הזוגיות כזאת היא קצת איפשהו נשחקת, נעמדת במקום מסוים. אז כן, אנחנו צריכים לדעת לשמר ולרענן את הזוגיות, כך שבמשך השנים היא תלך ותעלה עוד ועוד, עוד ועוד. דיברתי בחודשים האחרונים עם אחד, אני לא רוצה כרגע להזכיר את שמו, קצת במצב רפואי לא פשוט, אבל אחד נקרא לזה ישישי הדור, זקני הדור בנושא הזה של שלום בית. הוא איבד את אשתו בחודשים האחרונים, ואדם גדול, אדם ענק, והיה לי הרבה שיחות איתו בנושא הזה של באמת שימור, רעננות הקשר. זה דבר שהוא לא תמיד פשוט, כמה שאוהבים ושמחים, אבל אתה יודע, לפעמים כמו שיש שחיקה בחומר, הוא אומר לי, תדע לך, כל דבר בחיים צריך סוג של תחנת התרעננות. כל זמן מסוים בחיים, חודשים, שבועות, לפי העניין, אנחנו צריכים לעשות כאין שנה ראשונה. מי שזוכר, זה דבר שדיברנו עליו פעם בעבר, המהות של שנה ראשונה זה יסודות של הקשבה, של דיבור, של אכפתיות, של השקעה, רק ואך ורק בבית שלנו. עד כדי כך שאם יש עכשיו מלחמות וכולי, אותו חתן היה פטור מחלק גדול מהדברים. ולמה? לא מתעסקים איתו, היה לו שלט סכנה, כאן בונים, זה הבית שלהם, ושם אנחנו משקיעים. הרעננות הזאת היא שלפעמים לעצור ולדבר ולצאת ולדבר על הווה על דה, לא על מתי עוברים דירה, מה עם העבודה, מה עם הוותק, מה עם התואר, מתי, לא. זה דברים שגם ככה, נרצה או לא נרצה, נגיע אליהם, ואם לא נגיע אליהם, הם יגיעו אלינו. אבל יש קודם כל את הקשר שלנו, של לדעת לדבר, לדעת לצאת, לדעת לכתוב מכתבים, שלא נדבר על הנושא הזה של מחמאות. מחמאה זה מלשון חמאה, זה ממיס. זה עושה את הקשר רך, נעים ונוח וכיף. אבל זוג שחי בצורה כזאת, עבודה, לימודים, בית, עבודה, לימודים, משכנתה, ילדים, והכל סביב המטלות, אבל אין את החיבור ביניהם, אין את בוא נצא לגינה, נדבר על מה? עליי ועלייך, עלינו, על הכיף שלנו, נכתוב איזה מכתב, פעם בכמה זמן אחד, ולא צריך פעם בכמה שנים, הפעם אחד לשנייה, מכתב שהוא נעים, שהוא מרגש, שהוא משמח, לצא מדי פעם לאיזה נופש, טיפה לנקות את הראש, זה בריא, אנחנו חיים הרי בעולם שכמויות המידע, כמויות החומר שזרמות תמיד לידינו, הן כמויות אדירות, כמויות עצומות. אנחנו לפעמים בחצי שעה של התעסקות במדיה, אתה יכול לקבל אין ספור פיסות מידע מכל העולם, והמוח עובר ועובר, ואנחנו כמעט ולא מצליחים לעצור. הזוגיות דורשת מאיתנו ריכוז. ריכוז צריך לדעת להשקיע ולבודד את כל רעשי הרקע מסביב ולתת מקום של כבוד, מקום של יוקרה לקשר שלנו. אז אם אנחנו נתמיד פעם בשבוע לשבת ולדבר, שלא נדבר על כל יום את הכמה דקות לשבת ולדבר על מה שצריך, על מה שעושה טוב בינינו, פעם בשבוע לצאת לאיזו יציאה מחוץ לבית,
לא רק במרפסת וככה להיות עין במרפסת ועין בחדר של הילדים, לצאת מהבית, להביא בייביסיטר, להתרענן, מדי פעם לצאת גם מחוץ לעיר אם צריך לפי העניין, כל אחד עוד פעם לפי היכולות והעקרונות שלהם, אבל הדבר הזה מחייב השקעה. בשביל השקעה צריך גם השקעה. אתה לא יכול פעם בחודש, פעם בחצי שנה, לשים כוס מים ולהגיד, העץ הזה אמור לצמוח, סליחה, אני לא יודע, מה, תראה, ההוא שם וצמח לו, זה לא משנה. אם הקרקע היא לא מקבלת את התזונה הראויה שלה, היא לא תוכל להצמיח שום דבר. מה, היא יצמח, כן, אולי קוצים ודרדרים, אבל פרי, עץ עם פירות מתוקים, עם פירות טובים, חייב השקעה. השקעה שהיא סוג של השקעה, להשקות עוד ועוד. יש עץ שהוא צריך פעם ביום, יש פעם בשבוע, פעם בחודש, ויש גם עצים שמספיק להם גם מי גשמים. אנחנו לא שם. אנחנו צריכים לדעת שהזוגיות היום בפרט, עם כל כמויות המידע שהזכרתי מקודם שרצים לפנינו היום ומחוברים למדיה ולדיגיטל, כל מי שצריך, עבודה וכולי, אבל בסוף הראש צריך להיות בפוקוס על הזוגיות. אם אנחנו לא נרענן את זה, על ידי פעולות, סליחה על המילה, פרימיטיביות, כן, של כתיבה בדף ועט, לא באיזה סמיילי בהודעה, איזה אימוג'י, לא יודע, איזה כל מיני דברים. זה נחמד, זה יפה, לילדים, לא יודע, אבל לבית תשקיע, תשקיע, תכתבי איזה מכתב. אתן לכם איזה עצה חמודה שראיתי פעם, לשים פתקים במקומות שזה לא הנורמל, שזה לא הרגילות. אתה יודע, אתה כותב למישהו מכתב, אתה שם לו במשרד, שם לו בתיק. יש מקומות, נגיד, הבאת לה עוגת גבינה. מתחת תרשום לאשתי היקרה באהבה מעומק הלב. היא לא התכוונה לראות את זה. היא חותכת את העוגת גבינה, ובסוף שהיא אוכלת, היא רואה למטה איזה משפט. סתם נקודה יפה, אבל היא מרעננת. היא גורמת איזה קצת יציאה מהשגרה, וזה דבר בסדר, כך צריך לעשות. בכל מיני מקומות, שימו לו אולי איזה מקופלת ליד התפילין, לפי העניין, כל אחד, אבל כן להשקיע בדברים לא שגרתיים כחלק מהשגרה. השגרה היא מייבשת. חלק מהשגרה צריכה גם להיות לפעמים יציאה מהשגרה ברמה הזוגית. אם זה המכתבים, אם זה השיחות באמצע היום, אם זה היציאה, אם זה התעניינות. אתם יודעים, ראיתי פעם מכתב של החזון איש, שהוא כותב שם מה שהמשנה אומרת, אל תרבה שיחה עם האישה וכו'. הוא מדבר שם, זה לא שנה ראשונה, אבל שימו לב לדיוק, הוא לא אומר לו לדבר, הוא אומר לו להרבות, אבל בשנה ראשונה הוא כותב, בשנים שאנשים בונים את הזוגיות בצורה הטובה ביותר, אין יותר מדי. תרבה כמה שיותר, כל המרבה הרי זה משובח. כמה שאפשר, כמה שיותר, הדיבור הוא מקשר. לפעמים משווים אחד מול השני, כבר יצאתם למסעדה, כבר הוצאתם את הוויזה, שמתם כמה לירות על השולחן, ובסוף היא עם הפלאפון, או עם הסמארטפון, או רב עם המלצרים שם על טיפ או משהו כזה, אולם האמנה לא עשויה טוב, אבל בסוף לא בנו את עצמם. תשבו, תדברו, הדיבור גורם לנו הבנה, גורם לנו להכיר את השני. אתה יכול לנסוע ליד בן אדם, שעות על גבי שעות ברכבת, באוטובוס, אין שום תקשורת. לפעמים בכמה מילים, פתאום נחשף לך עולם שלם על הבן אדם. על אחת כמה וכמה, עם מישהי שאתה גר וחווה את הניסויים, או עם מישהו שאת גרה וחיים ביחד, ואנחנו מדברים ואנחנו יודעים להכיר אחד עם השני. הדיבור הוא לא רק כלי אינפורמטיבי, הוא כלי שמייצר קשר עמוק בינינו. יש היום אנשים מפחדים. אני ראיתי פעם דבר כזה, אחד אומר לי, הסיוט שלי זה הפסקות חשמל, זה היה לפני כמה זמן תקופה כזאת, באזור שלי, אני אומר, מה קרה, אתה מפחד בלילה, מה? אומר לי, לא, כי אתה יודע, אין מה לעשות, אין מכשירים, אין פה, אין שם, אין מתנים, אין כלום, אז צריך עכשיו לדבר עם האישה. זה צחוק, אבל זה ממש כואב. אם אנחנו לא נרענן את הניסויים, אנחנו נהיה כמו אחד כזה. אבל אם כל פעם נדע לעשות את ההפסקה במקום הנכון, ולדעת להכיל ולתת לזוגיות שלנו אבולוציה, כל הזמן לרענן אותה, לא לבוא וללחוץ את כל הדוושה עד הסוף, לתת לזה זמן של עלייה, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, וכל פעם לרענן וכל פעם לתקשר וכל פעם להחמיא וכל פעם לתת מתנות שהן לא שגרתיות. השגרה היא מה ששוחקת. אני אסיים בסיפור אחד מחכמי בני ברק, פעם סיפר הרב יהודה בויר, חתן שלמד אצלו גם מספר שנים, הגיע למחרת החתונה להתפלל בבית מדרשו. אז הוא אומר לו, אחרי התפילה, הוא אומר לו, טוב, אני רוצה להגיד לך משהו. הוא אומר לו, כן הרב, אומר לו, אתה עכשיו סיימת את התפילה, תלך שם לחנות, יש שם איזה פרופמריה כזאת, כמו סופר פאם של היום, תקנה שם איזה בושם מיוחד, תביא לאשתך. הרב, קניתי לה את זה ואת זה, את הבאות ומחזורים וסידורים ופרחים, הכל. אומר לו, כן, זה השגרתי, זה הלא שגרתי. תעשה משהו שהוא לא שגרתי, למחרת החתונה, מי חושב על זה? אז לזכור תמיד, נעשות משהו בשגרה שהוא לא שגרתי, ככה נוכל לשמן ולרענן את מערכת הניסויים בצורה הטובה ביותר. תודה לכם.